Big money, big Willie. When I'm sliding in the mall and you hear me, I be slicing with you balls so you feel me. Let me rip it up for cuz in the back. מה שאני חוקרת תרבות, וזה תחום שהוא מאוד מרכזי בעשייה שלי, אז בשנים האחרונות גם יצאתי החוצה מהסטודיו כדי לנסות לעשות דברים שחלקם ניזונים גם מהמחקר שלי, מהידע שלי ומהקישור הוויזואלי, ולעשות איזשהם פרויקטים שהם יותר מורכבים גם מבחינת האמירה החברתית שלהם, גם מבחינת התפיסת מרחב שלהם. ולמעשה הפרויקט של ג'סי יושב באופן ישיר על שני מיצבים שעשיתי ב-2000 וב-2001, אני אראה לכם בסוף המצגת את העבודות ההן, שתבינו איך זה מתקשר לפרויקט עכשיו. אני גם קצת יותר אסביר באופן קונקרטי על הפרויקט הזה. אז השאלות הראשונות שאני הולכת סביבן הן שאלות שקודם כל נוגעות במתח הזה שנמצא בין מושג טבע והמושג תרבות. שאלה לגבי מה זה בכלל טבע. האם טבע זה משהו שעומד כניגוד לתרבות, האם זה היפוך של תרבות, משהו שנמצא מחוץ לתרבות, או האם אפשר לחשוב על טבע גם כחלק מהתרבות, לא משהו שעומד כניגוד, לא משהו שעומד מבחוץ, אלא משהו שלחלוטין חלק מתוך המרקם של התרבות באופן שבו אנחנו חיים. עוד דבר שבאמת יש נטייה מאוד גדולה, בעיקר בתרבות שלנו, זה לחשוב על טבע כניגוד גם במובן הזה שטבע זה דבר פראי. אם הוא פראי, צריך לרסן אותו בכל מיני דברים, אם זה מגזום, אם זה מחתוך, אם זה מגדל. זאת אומרת שבעצם הסדרת שאלות האלה זה איזשהו קטן שאני רוצה שנחשוב דרכו. כאילו חלק מהדברים שאני מעלה פה היום נוגעים בשאלות האלה בצורה כזאת או אחרת. כאילו, מה נקודת ההתחלה? מה אנחנו חושבים על טבע? האם זה משהו שהוא יושב מחוץ לאדם, מחוץ לתרבות, או אם זה בעצם חלק? זה בעצם איזשהו קו מנחה משהו. הבאתי קמצוץ של רעיונות, של דיון שכבר התרחש בפילוסופיה האנושית לגבי באמת איך אפשר להבין את היחס בין האדם לטבע. מי עומד בתוך הדיכוטומיה הזאת, או האם הטבע באמת נמצא בחוץ, או שאנחנו שרויים בתוכו, או שזה שום דבר המשכי. אז אריסטו היה הראשון שטען שכל מה שלא נעשה בידי אדם זה טבע. זאת אומרת, זאת הייתה הגדרה, הוא בפירוש העמיד כאן איזושהי ניגודיות או איזושהי דיכוטומיה בין המעשה האנושי והמעשה הטבעי. לעומת זאת, דיונים מאוחרים יותר, נגיד ב-200 שנים האחרונות, כשההתעסקות סביב העניינים של טבע, וככל שהמהפכה התעשייתית נהייתה יותר ויותר משמעותית, טבע במובן הזה אובייקטיבי, וככל שאנחנו ניתן לדברים להיות יותר טבעיים, ככה אנחנו נגיע לאיזושהי מידת אובייקטיביות יותר גדולה. סבח קודם סיפר לנו על התפיסה הדתית של הטבע. בעצם העולם נברא בידי אלוהים, האלוהים ברא את העולם, אבל כן, הטבע הוא סוג של שלמות, כי הוא נובע מהאל, האל מושלם. המחשבה הפוליטית בניגוד לדבר הזה בדרך כלל מנסה לרסן את הטבע באמצעים שונים. כמו שאמרתי קודם, סחרים על היאנגצה, סחרים על הנילוס, שיטות אחרות של שליטה, כריתה של יערות, הפיכה של אזורים שלמים לאזורים נגיד שניתנים לעיבוד. ייבוש ביצות. ייבוש ביצות. האדם באיזשהו שלב קלט שהצמחים יכולים לשרת אותו בדרכים כאלה ואחרות. נוצר איזשהו צורך של האדם לעגן את הצמחים אל הסביבה שלו, במקום ללכת בשדות וללקט צמח אורז פה וצמח אורז שם איזה שני דגנים פה ואיזה שני דגנים שם, נוצרה כבר לפני 5,000 שנה תרבות חקלאית שאמרה במקום שכל אחד ילך וילקט לו איזה דגן במרחק קילומטר אחד מהשני, נקבץ את כל החיטים האלה, נזרע את הזרעים שלהם ונקבל שדה, ושדה הזה יהיה לנו את כל החיטה שאנחנו צריכים לאכול לידינו, ומתוכה בעצם נוכל להתחיל לאכול. גינון זה משהו שהיה הרבה יותר מאוחר, זה באמת הגנים הראשונים שאנחנו יודעים עליהם כגן, זה הדבר שאנחנו מוצאים בפרס. הפרסים היו הראשונים שיצרו גנים, ובעצם הגנים הראשונים היו גני ציד. גידרו אזורים כדי שהמלך, שוב, כמו שאם לא רצו ללכת ללקט חיטים ברוחב של 5 קילומטר ולהוציא כל פעם גבעול אחד או שיבולת אחד, המלך גם לא רצה ללכת לחפש איילות ברחבי הערים, אז גידרו איזשהו אזור,
דאגו שיהיו שם מספיק חיות לציד, והמלך יצא לצוד בתוך הטריטוריה הזאת, וזה התחיל להיות איזושהי טריטוריה ברורה שמיועדת לבילוי של שעות הפנאי. אחר כך גם התחילו לחשוב, אוקיי, איך נסדר את זה שזה יהיה יותר טוב ויותר יעיל? אז הוסיפו יותר עצים, הוסיפו מוסדות, ובנו איזושהי סביבה שיהיה בה איזשהו קוד טבעי ראשוני שזה יהיה הגן. הפרסים הם אלה שגם בעצם יצרו את המושג של גן עדן, עם סיכמו של דבר גם את הגן הסימטרי. התחילו הפרסים הקלאסיים בנויים כגנים. יש להם מרכז שבדרך כלל הוא מזרקה או איזושהי קבוצה של עצים מאוד ברורה. יש להם עוד כמה מזרקות ונחלים שמובילים מן המרכז הזה הצידה. והמודל הזה של מבנה אידיאלי, סימטרי לחלוטין, מגודר בתוך עצמו עם מקצב קבוע של עצים שנמצאים בתוך הגן הזה, היה דבר שכבר התחילו בפרס. אני אעשה לי כאילו על הפרדיגמה הראשונית של מה זה גן, איך הוא צריך להיראות בה. אבל שלא תחשבו שהפרדיגמה הבסיסית הזאת היא של משהו סימטרי וסגור ומאוד מאורגן הלכה לאיבוד. למשל, מה שנקרא Not Garden, גן קשר, שזה צורה מאוד מקובלת בבריטניה. זה צמחים? זה הכל צמחים. זה הגן שבניתי בגלריה קרן היינטבל לפני 10 שנים כבר, בשנת 2000. והגן הזה, היו לי כמה מטרות בו. אחד הדברים שמאוד עניינו אותי באותה תקופה, היה לנסות וליצור גן שמה שמאפיין אותו זה קודים תרבותיים ולא קודים טבעיים. זאת אומרת שכל עץ וכל שיח שנמצא בתוך הגן הזה עבר איזושהי סוג של נגיעה או מניפולציה או התערבות שנובעת מעמדה תרבותית מסוימת. עכשיו אני אסביר כמה דברים כאן. בונסאי זה תהליך שבו ממזערים עצים או מונעים מהם לגדול ולהתפתח לגודל הטבעי שלהם על ידי כך שקושרים את השורשים שלהם ועל ידי כך שומרים על העץ כעץ בתוך כלי קיבול ממוזער בגודלס מרס, עץ נעשי. עכשיו העצים שבדרך כלל נבחרים לתהליך הזה הם עצים שיש להם עלים קטנים, כי כשאתה עושה את התהליך הזה עם עץ גודל ויש לו עלים גדולים זה לא נראה טוב, זה נראה מוזר, זה נראה... ויש מישהו בישראל שעושה בונסאי משבעת המינים וקיבלתי ממנו שקמה וטעינה וחרוב ואני לא יודעת מה, והם כולם היו נראים כאילו על גבול הביזריות כמעט, מין פריק שואו קצת כזה, אבל זה עניין אותי כאילו האמביציה של האיש הזה מצד אחד למזער את העצים האלה, מצד שני חוסר ההתאמה, ומצד שלישי כאילו איך זה התיישב בכיוון של הפרויקט שעבדתי בו. זאת אומרת התחלתי יותר ויותר לתהות על קנם של צמחים, ולא לקחתי את העניין של הגן והצמחים שמופיעים במשתלה for granted. להתחיל לחשוב על זה באופן יותר מהותני, כאילו, סליחה, מאיפה הצמח הזה? מה הוא עושה כאן? מה ההיסטוריה של ההגירה שלו? איך הוא התביית כאן? למה אנחנו חושבים עליו עכשיו כמשהו שהוא מקומי לגמרי? ואני אמרתי, אוקיי, אפשר לקחת את זה צעד אחד יותר רחוק. ולחשוב בעצם על עצים כחלק מאותו תהליך הגירה ותהליך של תזוזה של אוכלוסיות ושל אנשים ממקום למקום. ואם אני לוקחת מקום כמו ג'סי קוין, שאנשים שבאו מכל קצוות טבעיים, אפשר לנסות ולעשות איזשהו טראקבק כזה, לנסות ולחבר את הזהויות של האנשים לצמחיות של המקומות שהם באו ממנו, ולנסות ולבנות גן שיכיל בתוכו את האלמנטים התרבותיים האלה, את הסביבות האלה מחדש, בתוך הסביבה של הגן. אז זאת הייתה נקודת המחשבה הראשונית.